11 ו-4 דקות, 4 דקות של ככה איחור. small tuning של אהבה. טליה פריאל, מדברים ישראלית, לוס אנג'לס, בוקר יפה ושמשי מדי, צהריים של החוף המזרחי ותשע בערב בארץ הקודש היפה והטובה, למרות ואף על פי הכל. ואיתנו היום, אתם יודעים, כל מה אני אומרת, הנושא הזה מדהים אותי. אז כמו שאני מגיעה לנושאים שככה ממיסים לי את הלב, משהו בי אומר, רגע, טליה, את מתחילה, אם את נמסה, עוד כנראה עוד יהיו כאלה שימסו. אז אנחנו נציג בשמחה ובכבוד רב את יצחק. ישראל שמרון. יצחק ישראל שמרון. מה פרטי, מה משפחה? יצחק ישראל זה הפרטי. כן. יפה, אז יצחק שכל הבנות המדהימות שלומדות שם בדבר המטורף הזה שאתה מדבר עליו, קוראות לו הרב, אני אומרת, כל כך יפה לכבד. זה כמו שילדים קוראים לו המורה, המורה, ולא, זה, יש משהו כל כך יפה בלכבד את הידע, את המקום הזה של יכולת, הנהגה, וזה יפה מאוד בעיניי. יאללה, שתי מילים ככה מהדהדות לי, ניצחתי ואנצח. בוא נפרק את ה... לפני שנתחיל, יש לנו קבוצת וואטסאפ בלוס אנג'לס שנקראת ניצחתי ונצח, שבניהולה של הילה הילה כהן. כהן המדהימה. כן, אז נתחיל. אנחנו תכף נגיד לכולם, לכל מי שנשים גם את הלינק של השידור, היא גם שמה את הלינק של השידור בקבוצה של לוס אנג'לס, והנה אני רואה שכבר יש איתנו אנשים, ערב טוב, חמודות, תוקות. בוא ננסה בהתחלה להבין את המשמעות של צמד המילים הזה. מישהי שאלה אותי את מי מנצחים, אמרתי לה, שאלה טובה. מה אז זה בוא ניתן, ניצחים? יפה, אז בוא ניתן את זה בקצרה, אני אספר קצת על הניצחתי והנצח מהפן האישי שלי. הפן האישי שלי בעצם מתחיל בגיל 7, שאני גר בבאר שבע, ואני מן הסתם, מוא אוסי, גם אני. כן, ובגיל 7 חייתי עם אמא שלי, בדירת חדר ועם סבתא, וזהו, אני חוזר מבית ספר, וזה ממש בסמוך, זה היה לחג הפסח, ואימא שלי אומרת לי שאבא שלי מחכה לי מאחורי הכביש, שאני צריך ללכת, היא אורזת לי מזוודה קטנה עם כמה דברים, ואני קצת כאילו בהלם, ואני אומר לה, לאן? לא הבנתי, ואז אומרת לי, אתה צריך לנסוע איתו. לא היה לי שום קשר עם אבא שלי, שום דבר, ומכאן המסע החיים שלי מתחיל. אמא שלי דוחפת אותי החוצה, אומרת לי שהיא לא רוצה אותי, ולא הייתה פרידה יותר מדי, אבא שלי מחכה לי, ומשם אני נוסע עם אבא שלי בעצם לכל הטלטלות שאני עובר בחיים, למוסד דתי חרדי בירושלים, שהייתי שם קרוב ל3 שנים, ומתחיל לעשות תהליך של איזושהי תשובה והכרת אלוהים, וכל התפילות והדברים שבכלל אני לא מחובר אליהם. ואחרי 3 שנים מעבירים אותי לאיזשהו מוסד אלים אפיקורסי לחלוטין, אבל הקשר שלי כבר עם הקדוש ברוך הוא נוצר, יש כבר התאהבות, יש כבר איזושהי הכרה, יש איזשהו משהו שנבנה, ואז במקום הזה פתאום אני מוצא את עצמי ביום חמישי, בלי שום הכנה, ולקראת יום שישי שבת שכבר אני נוסע, מה שלא הייתי רגיל ב3 שנים שכבר חזרתי בתשובה, לנסוע ולעשות את הדברים הכל הפוך. וכאן למעשה מתחיל קשר שלי עם הקדוש ברוך הוא בתוך המקום הזה, עם האלימות שאני עובר, עם הגעגועים, עם הרצון למשפחה, במשבר הגדול, ולשאול איפה הקדוש ברוך הוא, מה אני עושה בחיים, ואיך אני מתמודד מול מציאות, ילד שהוא כולו עדין, נפש, תרתי משמע, לא יודע בעצם להגן על עצמו, מחפש משפחות אומנה כל פעם שיקחו אותו בחגים, בשבתות, אף אחד לא רוצה, אומייגאד. ו... זהו, מתחיל מסע של חיים. ואני, כן, ואז פה בעצם אני נכנס לתמונה של האהבה שלי לקדוש ברוך הוא, שאט אט היא מתגלה למעשה בעוצמות חזקות יותר לקראת הצבא, שאני מוצא משפחה אומנה שלוקחת אותי לכמה שנים, וזהו, זה המסע שלי. אני כל הזמן עסוק בכתיבה של דברים, של הוצאה, ואני מלווה למעשה אנשים במשך יותר מ-30 שנה במשברים שהם עוברים. עכשיו, מה זה ניצחתי ונצח בגדול? אין בן אדם שלא עובר משבר. נכון. בתוך המשבר שלו הוא חייב להגיע לאיזושהי החלטות, הוא נמצא באיזושהי צומת. האם לעזוב את באר שבע? לקחת את כל המטלטלין?
וללכת למקום אחר, האם זה מעבר לים, האם זה לתל אביב, לאיזשהו מקום, ולהתחיל דרך חדשה, מתוך המשבר. אז בעצם במה אני עוסק היום עם כל האנשים? איך להצמיח מתוך המשבר חיים חדשים? איך לראות מעבר למה שאנחנו עוברים? עכשיו, אני יכול להגיד לך שעד היום יש לי משברים גדולים שאני עדיין מטפל בהם, אבל אני עושה את הטיפול עם התלמידים שלי ועם הספרים. ואני מקבל אנשים אליי לחלקים אישיים, הרבה שואלים אותי מה זה חלק. חלק זה מתוך השלם, שאנחנו מנסים בעצם למצוא את המקומות שאנחנו כאבנו, שהכאב הזה עולה וצף. וכמו שאת יודעת, גם שהבאתי את התאומים שלי שיהיו בריאים אחרי הרבה מאוד טיפולים, פתאום אני מפחד שיצוף לי החלקים האלה שהייתי בפנימיות, שאני פתאום לא אתנהג במקומות שהייתי בהם שאני לא רוצה לחזור. וזה העבודה שאני עושה עם התלמידים שלי, עם הספרים שלי. עכשיו שאלת חיתות, התאומים שלך עם ילדי מבחנה? כן. גם הילדה שלי, טוב, אנחנו לאט לאט נמצא הרבה מאוד ממשקים נראה לי. גם הילדה... תראי, זה לא פשוט, זה לא פשוט. אני החלטתי, אני נשבעתי לעצמי, אני באתי, בגיל 14 הכרתי בחורה מקסימה שזאת אשתי, עשיתי טעות של חיי, באתי אליה בצורה קצת אגרסיבית בתיכון ואמרתי לה, תהיי אשתי. אז היא מיד ניבלה והתברכה. אהלת לאישה. כן, וניסיתי בדרכים לא קונבנציונליות, כאילו לגבוש את ליבה. באמצע הלילה פשוט באתי לבניין בית הספר במקיף א' בבאר שבע, וכתבתי בגדול שאני מבקש ממנה להתחתן איתי ושתהיה חברה שלי, וזה לא עבד, סילקו אותי מהבית ספר. אבל בסוף כבשתי את ליבה, ובגיל 19 התחתנו, שאני בעודי בצבא, והכל בשבילי, היא גם הייתה 18 או משהו כזה. אוקיי. והיא החברה הראשונה שלי, ואשתי, שתהיה בריאה. אמן. ואז נכנסנו למאבק שניצחתי ונצח להביא, קרוב ל-10 שנים, להביא את התאומים האלה. וכל החיים זה ניצחתי ונצח. המשפט הזה הוא פשוט מדהים. רציתי להגיד לך, אתה מדבר על התסריט האישי שלך, ואני ככה בראש רצים לי כל מיני תסריטים שלי ושל אחרים, ואני אומרת, לא, זה כאילו הבוקר טוב שלנו, זה לקום בבוקר ולהגיד, תודה לאלוהים שאני על הרגליים ואני בריאה, זה להגיד, אני הולכת לקראת היום הזה בשמחה ובתחושה טוב, זה להגיד, אני הולכת לנצח, אני הולכת לנצח. נכון. כי בכל נכון. יום יש את הביפים הקטנים האלה שככה לפעמים מוצאים באיזון. זה באמת לשנות את ה-state of mind, ש-whatever will happen, אני אנצח. למשל, עכשיו אני אטפל באיזה מישהי שאני מלווה אותה, שסתם אתך בפגישה אישית, מה אני עושה איתה בתוך התהליך? היא מוצאת את עצמה גרושה עם ילדה, והיא שואלת אותי האם לעזוב את הארץ, לארצות הברית, ולהתחיל שם דרך חדשה עם גבר מקסים שהכירה, לעזוב את הכל, ולהתחיל דרך חדשה. אז אני בליווי הזה, פתאום היא עוזבת את המקום הבטוח שלה עם הילדה, ומתחילים דרך חדשה, עם גבר מקסים שמחכה לה מעבר לים. כל התהליכים הנפשיים האלה, זה כל הדברים שאני עושה למעשה בשיחות האישיות שלי, בליווי שניצחתי ואנצח, בספרים, בכאבים האישיים. ואנחנו מוצאים את עצמנו לפעמים במשברים, ואנחנו שואלים, אבל מה אנחנו עושים? וכאן אני מספר לכולם, שאין מצב בעולם שלא שולחים לנו איזשהו מדריך רוחני, מישהו שאמור ללוות אותי. יש הרבה מלאכים, יש אנשים שבעצם זה התפקיד שלהם ללוות אותנו שלהם. בדרך. כן? ממש ככה, אני כל כך, אני מחייכת כי אני נמסה, כי זה משפטים שכאילו, איך אמרנו בשיחה הקודמת שלנו, אנחנו לפעמים תופסים את זה, זה משפטים שאני כל הזמן אומרת, לא יכול להיות שאין מישהו בעולם הזה שלא רואה אותך, מאמין בך, ילווה אותך, אין, צריך פשוט להגיע אליו. נכון. עכשיו גם, תראי, שאלת אותי שאלה שפתחת אותה והיא עשה לי קצת צמרמורת. האם אתה רב? איך קוראים לך רב? אני לא רב, אני גם אף פעם לא קראתי לעצמי. כן, אבל זה נורא יפה. יש בזה משהו מאוד כן, יפה. אני רואה אבל באוניברסיטה שאומרים פה פרופסור. תקשיב, בארצות הברית לא קוראים לה מורה בשם שלו. אומרים פה מיסטר זה או מיסטר. אין פה כמו בישראל, דבורה. אין דבר כזה. פה אתה קורא מיסטר ומיסס. וזה כל כך יפה שמישהו אומר לך, תקשיב, רב זה לא רק כמה שנים למדת הרבנות. זה עשה לך רב, זה כאילו באמת מישהו שהוא מדריך, מלווה. עכשיו, למה, אבל זהו, למה אני אמרתי את זה לגביי? כי אני לא רוצה את החזות
של הרב, אני רוצה להיות חבר, אני רוצה להיות מורה דרך. עכשיו נכון, זה לפעמים עושה קצת בלגן, למה? כי יש לי לפעמים אנשים שפתאום מאבדים את המקום הזה לכבד. גם לקורא את זה לתלמידים, זה קורה לפעמים, שפתאום אני נעמד לידם, ואין לי את הזקן ואת הכובע, ואומרים, אוקיי, זה עכשיו הרב. ולפעמים הם חוצים גם את הגבולות, כי לפעמים אני מטשטש את הגבולות, כי אני ממש חבר, אני יודע להיות חבר טוב. וזה הרצון שלי, אני לא רוצה שיהיה לי בעצם את כל הכיסויים האלה כדי שיכבדו אותי, אני רוצה שיסתכלו עליי לנשמה שלי, למקום. בדיוק. וזה אחד הדברים שאני באמת מסרב להתלבש ולהיות כחלק מכל האנשים הדתיים. כלומר, אני עושה את הכל בקדושה, אני כל בוקר, אם זה המקווה והתפילות שלי והדברים, ואני פוקד את קברות צדיקים כמה פעמים, כל התפילות שלי נעשות בקברות צדיקים הרב כדורי והבבא סאלי, כל העבודה שלי בתוך החדר והתפילות שלי, אבל עדיין אני מסרב שבחזות שלי, להשתמש במקום הזה שאני אראה, אני רוצה לראות שליח אמת של הקדוש ברוך הוא, איך שאני, שיקבלו אותי. ולפעמים קשה לאנשים. נכון. לפעמים האטריביוטים החיצוניים האלה יוצרים את ההגדרה. יש את זה, הרופא הולך עם החלוק כדי להיות דוקטור, והעורך דין עם הגלימה, יש כיסויים שבעצם מגדירים מי אתה. אתה אומר, אני לא רוצה את הכיסויים האלה, אני זה אני, אופן בוק, אני והנשמה שלי, אני לא צריך טייטלים. נכון. בוא נדבר שנייה על הדברים המדהימים האלה, שתכף נדבר על ייעוצים וסדנאות וכזה, על כל הסדרות האלה של הספרים והקלפים, שזה מי שפותח אותם פשוט שוקע בעולם של מלאכים. כל קלף שפתחתי, אתה יודע, אני אומרת, מזל שהיו אוזניים, אחרת החיוך היה מוריד לי את הראש. משהו עצר את ה... משהו בלם את השפתיים. איזה דיוק, איזה שלווה מוקרנת מהם, איזה משהו, לא שלמות, אלא שלם, משהו שלם יוצא מהם. מאיפה, מה הסורס, מאיפה זה יצא כל זה? אני אגיד לך, יכול להיות שמהילדות שלי, אני כל הזמן חיפשתי מילים מחזקות. הייתי כל הזמן צמא למילים. והמקום הזה, שתביני, יש לי חסרים גדולים מאוד, אם זה באנגלית, במתמטיקה, בלימודים. הרי לא למדתי כמו כולם בבתי ספר. יש לי חסרים גדולים. וכל החיים גם לא היה לי את הזמן למלות את החסרים האלה בלימוד. למה? כי כל הזמן הייתי במקום שאני צריך לשקם גם את עצמי, אבל ידעתי שהשיקום שלי יגיע רק אם אני אעזור לאחרים, וידעתי למצוא את המילים שבעצם הן נוגעות בדיוק במקומות של הרגש. וזה מה שהייתי בעצם, זה כל הזמן בכתיבה שלי, אני כל הזמן, ואנשים כל הזמן אומרים לי על הקלפים ועל המקומות של הכתיבה של הספרים. מדהים. בוא נגיד בתכלס, כולנו מחפשים מילה של אהבה. אנחנו צמאים לאהבה. נכון, אני מסכים. אין בן אדם, זה הדבר. עכשיו, מהבדידות, אני יכול להגיד לך שעד היום שיש לי משפחה מקסימה ואישה, אבל הבדידות שנשארה לי היא חקוקה מהפנימיה, מהפנימיות שהייתי. נפער בי איזשהו בור גדול. זה כבר כנראה צרב את עצמו, צרב את עצמו במסך חייך. יש שם איזושהי צריבה בקטע הזה. זה לא במקום אהבה של אישה, זה לא במקום אהבה של ילדים. יש פרק שצרוב בו בדידות או, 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 או לבד או... נכון, אבל איך אני ממלא את זה? על ידי אנשים. על ידי זה שבעצם אני רואה איך להגיע לאותם נשמות ולחלץ אותם. וזה עושה לי טוב, את לא מבינה, זה נותן לי אושר שאני יושב בשיחה אישית ואני עוזר לאותו מישהי או מישהו. ואנחנו ביחד צועדים לדרך חדשה. זה לא כמו שאמרתי לך, אותה אישה מסכנה עם ילדה קטנה, ופתאום צריכה לעבור עכשיו לארצות הברית, להתחיל דרך חדשה עם גבר שהיא מכירה, היא עוזבת את הכל, את כל המשפחה ואת כל הדברים, ופתאום זה נותן לי כוח לעזור לה ולראות אותה שהיא בעצם מתחילה להרים את עצמה לדרך חדשה. אין יותר כיף בעולם לראות שאנשים משתקמים. נכון. שזה קורה להם איזשהו משהו חדש בחיים. אני חושבת שזר לא יבין זאת, מי שלא מתעסק בעצמך, במינוף של אנשים, לא מבין את תחושת ה... אתה יודע, אחת הבדיחות הלא מצחיקות שהיו בחיים שלי, וכשהייתי מורה וחד הורית, גרושה, הלכתי לבנק לבקש הלוואה בבינלאומי בישראל של המורים, והוא אמר לי, אין לך ביטחונות בשביל לקבל הלוואה.
ואני עם הפנים של המורה, לא אשת עסקים, לא מבינה בכלום בכסף, אומרת לו, אם היה לי ביטחונות לא הייתי צריכה הלוואה. הייתי לוקחת את הכסף של הביטחונות. אז הוא אמר לי, אני לא יכול לאשר לך את זה. אני פשוט נעלבתי עד עמקי נשמתי, יצאתי מהבנק, בכיתי, חזרתי אליו ואמרתי לו, אתה יודע, אתה יושב במקצוע של האנשים הכי עניים. עד שלא תהיה מורה בחיים שלך לא תבין שאהבה יותר חשובה מכסף, והלכתי. יפה. הייתי צריכה אבל להגיד לו את זה, כאילו זאת היה שלב להוציא. של... כן, כאילו לא הבנתי איך הוא לא רואה כמה אני ראויה וזכאית להלוואה, איך הוא לא מבין כמה נשמות של ילדים עוברים לי, איך הוא לא מבין את זה. אבל מי שרואה רק מספרים, רואה רק מספרים, מה אני אגיד לך? אין... ולא לקחתי את ההלוואה. זה היה עניין אישי, אני והוא, זה היה עניין של אגו. עכשיו אני לא אקח ממך את ההלוואה. ממש ואני אסתדר. נעלבתי. ואני אסתדר. והסתדרתי. תודה לאלוהים. כן, ואנחנו תודה לאלוהים. מסתדרים. זה אז... להציל נפשות, או לרומם נפשות, או להכיל אותם, או להצמיח אותם, מי שלא מתעסק בזה, כנראה לא בחיים לא יבין את הפרק הזה בחיים של... שהלב מתרחב. אבל צריך לזה גם הכנה. צריך לזה הכנה מאוד גדולה. כאילו, מקום שהוא יכול להכיל כל כך הרבה אנשים ואת הכאב. נכון. ובשביל זה, ובשביל זה המשבר הגדול שלי, שכמה שכל פעם אני אומר, הנה אתה כבר, כל שנה אני אומר לעצמי, אולי הפעם יש איזושהי הקלה מהגעגוע הזאת שיהיה לי אימא. את יודעת, לכולם יש אימא, ולי יש רצון גם להרגיש את המילה, גם להגיד את המילה אימא, בא לי להגיד, חיבוק. כן? כן? להגיד אימא. עכשיו, מי יכול להבין את זה? אף אחד לא יכול להבין את זה, כי רובנו יש. וכל פעם אני מקנא, הקנאה שלי, אני אומר את האמת, הרבה פעמים כשאני רואה אנשים, את האהבה, אני רואה אפילו את אשתי, איך שהיא נותנת אהבה לילדים, ואני אומר, הלוואי שהיית אימא של האימא שלי. וקשה לאנשים להבין. אימא זה דבר, וואו, רק חיבוק של אימא, להיות כאילו, ואני ממש, לפעמים אני אומר לעצמי, זה הדבר שהייתי הכי כמה בעולם. להרגיש את לו הדבר הזה הייתה של... לך הזדמנות לעשות תיקון אחד או שינוי אחד בתסריט, זה אימא? זה להחזיר את אימא כן, לחיים? כן, כן, כן. אני גם, אני אגיד לך, אני גם סירבתי במשך שנים לקבל את זה שאימא שלי לא רוצה אותי. אז גם דמיינתי כבר דמיונות, גם כשהייתי בפנימיות, שהיא מתגעגעת אליי והיא בוכה, ובניתי לי תסריטים שהיא הלכה לאיבוד והיא לא מוצאת אותי, וכתבתי עשרות מכתבים, וזה ממש נתן לי ביטחון. בעצם ככה אני בניתי לעצמי מעין תסריט שאימא רוצה אותי, אבל כרגע יש איזושהי בעיה שהיא לא מוצאת את אילוצים, הילד. אילוצים, אילוצים. כן. תודה ואז לך. סוף סוף שהיא התבגרתי ובאתי לידה, אז היא אומרת לי, אבל אני לא אוהבת אותך. למה בכוח למשהו שאני לא יכולה, שאני לא רוצה? פה זה הקושי להתמודד, לשמוע את זה. כן, אז... לדעתי זה דיכאון אחרי לידה, כי אילו, אני לא רואה מצב בעולם עם כל הנשים שאני עובדת איתן, או מכירה או שומעת. אני לא מכירה סיטואציה של אימא לא אוהבת. אני מכירה יותר נשים שבגלל דיכאון אחרי לידה שלא טופל נכון, מאבדות את היכולת לתקשר או להיקשר. אז פה, אז, לא, אימא שלי כבר הסבירה את זה יותר יפה. היא אמרה, כאן מדובר בסיטואציה שבעצם חיתנו אותי בעל כורחי, כי הייתה לי אהבה עם גבר נשוי, וזה לא היה מקובל דאז, ואז חיתנו אותי במהירות, קטן יותר, ואז חיתנו אותי בעל כורחי, וזהו. ואחר כך ברחתי אחרי יום יומיים, שאני כבר בהיריון. והיא מסכנה, אני מבין אותה. חיי, אתה יודע שיש משפט שאומר שאנחנו קורבנות של קורבנות? נכון. אתה מכיר את זה? אנחנו קורבנות של קורבנות, קורים לנו דברים. אתה יודע, אם נקודת הבסיס היא שאימא עושה הכי טוב שהיא יכולה ויודעת, אז אנחנו באמת קורבנות של קורבנות, כי כל אימא עושה את הכי טוב שהיא יכולה. אני בחרתי לקחת את הספר ניצחתי ואנצח, ויש קטע מדהים בספר הזה, למה גם אני עוד מפתוח את אז יפה. אז אני החלטתי לקרוא, אחרי שסיפרתי על הילדות שלי, שאלתי את הספר, כאילו את עצמי עכשיו, מה זה כל מה שעברתי? אז אני רוצה תשובה מהספר.
מי יבין? מי יבין, שאלתי את עצמי, מה אני עובר כעת בנפשי? מי יכול כעת רק להרגיש את התלאות בלי שיעור אשר סבבוני מכל הצדדים, אשר אי אפשר לתאר? ואני מודה שאין דעתי צלולה כעת, כי הימים האלו אני מנסה להבין את עצמי בכלות הנפש. מי יבין, אמרתי, וכמה פעמים בדמעות רותחות מעומק ליבי ונשמתי, אני רוצה לאחוז את עצמי היטב ולומר, אני מאמין, אל תתייאש, כי הכל הוא רק זמני. זה הספר, את רואה, את שואלת שאלות, מי יבין? ויש רגעים שאני אומר, ביית נשמתך לזה העולם הייתה רק לצורך טובת העולם. זהו. כאן אנחנו מסכמים את כל מה שדיברתי. בדיוק, הנה הסיכום הגיע. זהו. הסיכום הגיע. ביית נשמתי לזה העולם הייתה רק לצורך טובת העולם. באתי לעשות השפעות ולהעיר שמחה באנשים. כן, היום אני יודע שאני צריך להתחזק ולומר, תעמוד איתן, תתחיל את צעדיך בהתרגשות, ואל תפחד, כי אתה יודע, צריך להתגבר מאוד, ואסור לשכוח את עצמך. זה ניצחתי ואנצח. זה ממש ניצחתי ואנצח. ממש, אבל. תקשיב, כן. יש פה זה משהו מאוד מרגיע. גם אנשים דתיים, אתה יודע, אני זוכרת שכשהייתי יותר צעירה, היינו באיזו הלוויה של מישהו, ואימא שלי אמרה, לאנשים דתיים יותר קל לקבל אובדן. ואני חושבת, אני זוכרת שאמרתי לעצמי, מה, להם לא כואב שמישהו מת? אתה יודע, ילד, וכשאתה גדל, אתה מבין שכשיש אמונה, כשיש אמונה, הדברים מתנהלים אחרת. נכון. ואני מסתכלת על אנשים שחסרי אמונה, כל האפיקורסים, המודרניזציה של אני לא מאמין בכלום, ואני אומרת, איזה עוני רוחני יש שם. נכון. איזה עוני רוחני יש שם. יש משהו עכשיו גם... בלהאמין. שאתה בן אדם מאמין, זה הקמול שלך על בסיס יומי, זה מה שמריץ אותך. גם שעברתי לפנימיה האפיקורסית, מה שהחזיק אותי בחיים זה ההתקשרות והאמונה לקדוש ברוך הוא. ותמיד דיברתי לקדוש ברוך הוא. כל פעם, גם שהתעללו בי פיזית, ועברתי שם אלימות, כל פעם אמרתי, הקדוש ברוך הוא, אתה טוב, הם הרעים, ואנחנו ננצח. ותמיד היה לי את הדיבור, זה מה שהחזיק אותי בחיים, האמונה החזקה שבסוף הטוב יתגבר על הרע. וזה מה שאני מאמין, וגם שעכשיו באים אליי ואני מתייעץ עם אנשים שעברו את כל הדברים בשביל לאוקטובר, זה מאוד קשה להחדיר בהם אמונה שהם רואים את כל הרוע שצף, ואני יושב מול אמהות ומשפחות ששקלו, ואני מנסה כאילו בקטנה להביא להם את העולם שלי, ועדיין זה קשה להחזיק אמונה. אמונה דורשת כל יום תחזוק יומיומי. כי רציתי בשביל להגיד לא לך, תוכל אמונה לקרוא. זה עבודה, זה עבודה. נכון? צריך לה, נכון? זה ממש, כל בוקר לקום עם זה. את יודעת, כאילו, ובשניות בן אדם יכול לעבור איזשהו משבר, היה לי שיחה לפני יומיים עם איזה מישהי שנכנסה אליי, היא לא סיפרה לי כלום, רק התיישבה, והבנתי בתוך הפגישה עצמה, שבעצם התאלמנה בבוקר בעיר. אז היא לקחה כאן ועשתה איזשהו פסק זמן עם הקדוש ברוך הוא. אני כרגע כועסת, אני כרגע פגועה, ואני מקווה שאותו אחד שהגעתי אליו לחדר, לא יגיד לי לעשות מצוות, להדיק נרות או דברים. ובסיום של הפגישה זה מה שהיא אמרה לי, אני פחדתי להגיע אליך שתגיד לי, תעשי דברים. אבל דיברתי איתה, ומה דיברתי? אנחנו בונים אמונה. אנחנו בונים עכשיו דרך חדשה. כי זה לא חוכמה. דעת, יש הרבה נשמות שזקוקות, אמרתי לך, בסך הכל הכללי איזושהי מילה מנחמת. לאיזושהי מילה שיכולה לרפות. ולכולנו יש פצעים, יש מקומות שאנחנו צריכים, תחבושת. וזה התפקיד של ניצחתי ונצח, בגדול זה תחבושת. עזרה ראשונה, ואיזה כיף. עזרה ראשונה כן. לנשמה, להתחיל לבנות ולהיבנות. אתה יודע, קוראים לזה רפאות, כשלמדתי, קוראים לזה רפאות, בקדים שמתפרקים ובזה, קוראים לזה רפאות קדים, הרסטורציה הזאת. כאילו לקחת את החלקים שהתפרקו ולנסות ככה להדביק, לאחות, לייצר איזשהו גוף שמתחיל להיות שלם שוב. וחבל שאני לא יכול להעביר לך את האווירה שלי פה בחדר, אני את מציצה למעלה, הנרות. אני רואה את הזה של הריחות הנעימים, אני כבר מריחה אותם איתך, אני רואה את הרבי הערב. יושב כאן, המזרקה של המים, האווירה, התלמידים, זה כיף לראות אותם אתמול, הם מגיעים והם בורחים לתוך החדר, לעולם שהוא קסום של שקט מכל הבלגן,
ואנחנו מתחילים לעבוד איתם על החלקים האישיים, על מקומות. כאילו סוף סוף יש לבן אדם איזושהי יכולת להציץ פנימה ולגלות דברים, כי אנחנו לא רוצים שאותם החסמים האלו הם שיבנו לנו את העתיד, אנחנו רוצים לזהות אותם לפני שהם יוצאים החוצה. עכשיו, כשאני הפכתי להיות אבא, רשמתי את כל המקומות הלא בני טובים כמה שראיתי. התאומים? התאומים שלי בני 25 יהיו בריאים. כן. אז ורשמתי הבחירה שלי 28, היא גם תוצאה של אסותא, גם בבחינות כן. באסותא, כן. כן. ורשמתי לעצמי את כל הנקודות בתור אבא שאני לא רוצה לחזור אליהם, שאבא שלי עשה לי. אם זה בכעסים, אם זה בדיבור ואת הכל. וכל פעם אמרתי, אתה זוכר תמרורי אזהרה, אתה לא חוזר על דברים, אתה מתקן אותם. וככה זה היה. ואני עוזר היום לאנשים לראות ממש את המקומות לפני שהדמות של האימא שלהם, או מקומות שבעצם הם לקחו איתם, יוצאים החוצה. כלומר, כל העניין זה לזהות את תמרורי האזהרה האלה, שבעצם נמצאים בדרך. וזה ניצחתי ואנצח בגדול. אתה יודע, הורה לא יודע לדעתי, לא יודע. יכול להיות שאם הוא היה יודע, הוא לא היה עושה את זה. אבל אני מעדיפה לשמור אותו לכף זכות. הורה לא יודע שכל מה שהוא עושה נחרט, נחרט, כמו פרה עם הצריבה הזאת, נחרט ב-DNA של הילד. אם אתה נכון. מדבר לא יפה לאימא של הילד או לילד עצמו, ואתה אומר, הוא נכון. עוד קטן, הוא לא מבין, אתה מתבלבל בענק. הוא זוכר ושומר ומקודד את הכל. הלוואי ויכולנו לעשות, אתה יודע, נורא, נורא מצחיק, אינסטלטור אתה צריך ללמוד. מקצועות מוזרים אתה צריך ללמוד, ולהיות הורה, אין חובת למידה. נכון. עכשיו בואי תשאלי אותי, תן לי דוגמה מה היה אתמול בשיעור, למה כל התלמידים התפרקו והיה בכי. נכון. ואז מתוך השיעור בחרתי לי תלמידה. ואותה תלמידה יש לה אחות תאומה מקסימה. ויש בעצם רצון לשניהם להיכנס להיריון, אבל משהו בעצם לא מתממש, ואין הריון וטיפולים ועושים את כל הדברים. אז אמרתי לה, זה בסדר מבחינתך שאני אקח, ואני אסתכל עליכם מבפנים. בוא נראה מה קרה שעוצר אצלכם, גם אצלך וגם אצלכותך, את המקום הזה של ילודה. מה נתקע? למה זה לא קורה? מאוד פשוט. ואז בתוך החדר אני יושב, ואני הולך אחורנית, ואני אומר לה, ההיריון שלכם הוא לא היה רצוי. אמא לא ידעה למעשה שיש תאומות, וידעה שבאה רק ילדה אחת, אבל גם את הילדה הזאת היא לא רצתה. ואחר כך שכבר היה... הגיעו ואז באו התאומות, שתיים. ויפה מאוד, ואז התחילו התעללות, כלומר, הייתה הזנחה. ואז אני בא ואני אומר, מה אנחנו עושים? אתם נפגשות ביחד, הולכות בעצם לבריכה פרטית, ועושות את החוויה של הלידה המשותפת שלכם, ומתחילות לעשות איזשהו תהליך ביחד. 40 ימים, הולכים לגן משחקים עם ילדים, מתקנים את המקום שבעצם לא חוויתם עם ההורים, לבוא של מאהבה. אהבה. יפה מאוד. ואת כל המכות שחטפתם מאבא, שבעצם לא הייתם רצויות, וכל המכנסיים ששמתם מכנס על מכנס כדי לא להרגיש את המכות שאתם... ואז מפה אנשים לא מבינים איך כמה אנחנו בעצם לפעמים, המשברים שאנחנו עוברים, קובעים לנו את התוצאות. מי היה מאמין בכלל שהיא בעצם, זה לא בעיה, כי עובדה שעשתה בדיקות והכל בסדר. אבל זה משהו בתת מודע שמונע ממני. קוראים לזה עקרות משנית. יפה. כן, זה מוכר וזה מה ויפה. שאני עושה עם וזה מה שאני עושה עם התלמידים והתלמידות שלי. אתה יודע, אתה אנחנו מדבר על סיפורים כאלה של אלימות פיזית ורגשית וכזה, ואני אומרת, איזה מסכות אנחנו בתור בני אדם צריכים לשים כל בוקר על הפנים, אחרי שעברנו יום בבית, אולי לילה בלי אהבה, אולי לילה עם אהבה שאת לא רוצה, אולי ילד שממרר לך את החיים ועושה לך דווקא, אולי... אתה עובר את הסאגה הזאת של אלימות רגשית, נפשית, כספית, מינית, whatever it is, ואתה צריך בבוקר לקום ולעטות מסכה של אישה ייצוגית או גבר ייצוגי, ללכת לעבודה ולהתנהל כאילו הכל בסדר ולרצות את הבוס, ואין קשר בין הכלפי חוץ שלך לבין הבפנים שלך. אין קשר. נכון, כמה זה וזה קשה, עצוב. נכון? אבל תשימי לב גם שהרבה פעמים מפגישים אותנו עם אנשים אנשים.
שחוו גם את אותן חוויות שאנחנו חווים. נכון. את יודעת, אני עכשיו אזרוק פה פצצה, בטח הרבה ישמעו אותי. היו לי פעמים שבכיתי בקברות צדיקים ושאלתי, איך זה יכול להיות ששלחו לי הרבה תלמידות או תלמידים שחוו בעצם בילדות פגיעה מינית? למה אני? שאלתי הרבה פעמים את עצמי. את התשובה אני ידעתי. את התשובה אני ידעתי בגיל 8, יום אחד שבאתי לאבא שלי, אז הוא ביקש ממני דבר מאוד פשוט, לגשת לשכן האלמן ולהביא לו ארוחת צהריים. והלכתי לאותו שכן אלמן, הוא היה מבוגר, ובאותו הזדמנות, אותו שכן עשה את מה שעשה. באותו ילד גם לא הבנתי מה הוא עושה. עד היום אפילו לא קראתי לזה אונס. קראתי לזה מעשה שבעצם לא יפה שאותו זקן עשה לי. מאותו מקום למעשה, אני מלווה את האחרים, ואז אני מבין, לא סתם הביאו לי נשמות, כדי שאני אמור לעזור להם מאותה נקודת כאב שלי, לתת להם את הכלים. כי את יודעת מה זה ילדה שעוברת פגיעות בגיל 8, בגיל 10, והיא לא מספרת לבעלה ולא מספרת לאף אחד. אבל אני יודע לזהות את זה. זה נשאר איך אני תקוע, מזהה את זה? זה נשאר תקוע. מן הסתם, זה לא רק שנשאר תקוע, זה גם נותן לך תסביכים ודברים, או דברים קשים. כלומר, באחד מה... הייתי עושה הרבה נסיעות לאומן, ואחד מהנסיעות שלי באו אליי תמיד בטרוניה, והיו אומרים לי, תגיד, אבל איך זה יכול להיות שאותה תלמידה שלך היא מתנהגת לא בסדר? לא הייתי אומר להם שתלמידה שלי היא מתנהגת לא בסדר, כי בעצם ידעתי שהיא עברה איזושהי חוויה שגרמה לה להתנהגות. אמרתי, אני הולך לטפל בה, ומביא אותה לדרך חדשה, שהיא לא תתנהג ככה. יש לנו הרבה פעמים מעין שיפוטיות כלפי אנשים. והשיפוטיות הזאת היא לא נכונה, כי לפעמים הבן אדם, לזה אני אומר, אסור לנו לשפוט שום בן אדם. כי אסור, הרבה... אסור, אסור, אסור. בתכלית האיסור, יפה כשאתה מאוד. לא נכנס, לא עומד ליד, כשאתה לא נכנס לנעליים שלו, אתה לא יודע מה עובר עליו, זה פשוט טירוף. איך אתה נכון. יושב בכביש ומישהו חותך אותך ואתה מביא לו איזה קללה עסיסית, ואתה לא שם לב בכלל שלא סתם זה קרה. כאילו יש דברים שאתה אומר אסור, אסור, אסור פשוט לשפוט. תתעסק נכון. בדברים שלך וזה הכל, אל תנסה לנהל את העולם בקטע הזה. הוא יזדרז כי הוא בורח ממשטרה, ואם הוא לא היה מזדרז, עוד שנייה הוא נכנס בך מאחור, הוא עושה לך את החיים שהוא חתך אותך. הוא מזדרז כי יש לו באוטו אישה ש... לא, מה זה משנה? לא עניין שלך, אל תיכנס בכלל לפינות האלה. תנהל את החיים שלך. כל כך... נכון. הרבה פעמים היו אומרים לי, מה, אתה רוצה לפגוש בן אדם כזה שואלים ודברים? אמרתי, כן, כי מסתתרת שם נשמה קטנה, ואנחנו לא יודעים לפעמים מה הבן אדם עבר, מה הוא חווה, מה היו החיים. זה שעכשיו כולם רואים אותי, ואני כרגע ברעיון, אף אחד לא היה בעצם משער את מה שעברתי. אף אחד לא היה מאמין שיצחק ישראל שמרון עבר התעללות ועבר ילדות מאוד רעה. ועבר נטישה, אף אחד לא היה מזהה את זה. כולם היו חושבים, תמיד היו חושבים שכאילו גדלתי בבית טוב, ושהכל היה מושלם ויפה. אתה יודע, אבל זה שוב עניין של סטריאוטיפים. אתה רואה בן אדם, אתה שומע על בן אדם שהייתה לו חוויות של אינוס, או של אלימות, או של הזנחה, וכשהוא יוצא למשל פושע, אז כולם אומרים, טוב, מה רצית שייצא ממנו? כאילו, זה היה צפוי? שעם כל מה שהוא לא קיבל, ומה שחסר לו, שהוא לא יצא בסדר. זה נורא קשה לראות אדם מצליח, או לא הגיוני לראות אדם מאוד מצליח, ולהגיד, וואו, מאיפה הוא בא? מאיפה הוא הגיע למקום הזה? זה טירוף. נכון. וזה העבודה שניצחתי. עכשיו, אני גם אוסף משפטים שאני שומע כל הזמן באוזן, מלקט. בפגישות, וכל הזמן אומרים לי, אבל אני מעוכבת, ובזבזתי שנים עם אותו בחור, והתגרשתי. ואז אני מוציא משפט ועושה אותו כמגנט, ואני כותב, אין שנים אבודות, יש שנים נלמדות. כלומר, אין שנים שהן אבודות, יש שנים שהן נלמדות. אז אני אגיד לך מה כתוב במגנט שלי, אתה לא יודע. כן. הכל תלוי ועומד בכוח אמונתך. ואני אומרת, הכל באמת מתחיל ונגמר בשיח הזה שיש לך. אם אתה יודע שמה שקורה קורה לטובתך, אז אתה במקום אחר של התנהלות. נכון. אתה במקום אחר של התנהלות. נכון. זה ה... עכשיו, למה זה מצחיק שאנשים לא יודעים
שדרך המשפטים שהם אומרים לי בפגישות, דרך המקום, אני יוצר את המגנט, ואני לוקח את המשפט ואני כותב, במקום שיש חושך, תפקידך להאיר, להשפיע, ולעשות תענוג לבורא. שים. יש חושך, את צריכה להאיר את המקום. תדליקי את האור. התפקיד. כן. מקסים. והמשפט הכי מנצח מבחינתי שמסתכמת ניצחתי, תאמיני בעצמך ותראי לאן את מגיעה. כלומר, עקביות. כן. כל הזמן להיות עקבית, ובסוף אנחנו ננצח את כל הדברים, אין מה לעשות. איך אתה מסביר את זה שכאילו רוב הנשים, היום אנחנו בעידן של התעוררות הרי, זאת אומרת, הרבה מאוד אנשים שבכלל לא התחברו לקטע של תודעה ומודעות ורוח ואמונה וייעוד ושליחות, זה בכלל לא היה סט המושגים שלהם, היום יש איזושהי נהירה, אנשים מחפשים באמת את הרציונל, למה אני פה, למה באתי, מה אני צריך לעשות. אבל אני מוצאת את הנהירה הזאת יותר בחוג הנשי. כאילו יש משהו בנשיות, ברחמיות, אני לא יודעת מאיפה זה יוצא אצלנו בגוף או בנשמה, אבל הרבה יותר נשים מחפשות, האדם מחפש משמעות, הרבה מאוד נשים מחפשות משמעות, מחפשות להבין הרבה מעבר לתפקיד בעלי, הילדים שלי באתי, הלכתי, הקפצתי, הרבה מעבר לדברים היומיומיים, יש משהו, יש משהו חיפוש של רוח. אתה רואה את זה? תראי, אני אקח אותך אחורה, אני בזמן מבחינתי, לי היה קשה מאוד, כל הכוונה שלי הייתה בהתחלה זה להתחבר לעולם הגברי. ספרים שהוצאתי בכלל לא הייתה כוונה להוציא אותם בוורוד ובדברים. הייתה לי כוונה מאוד תמימה להוציא ספרים חומים, רגילים, שמתחברים לגברים. וזה לא, פתאום זה לא עבד, כאילו, משהו לא זז. מישהו שם למעלה חשב אחרת. חשב אחרת, ואז יום אחד שומעת לידי איזה מישהי ואומרת לי, הכל מקסים, אבל בוא תיקח את הספרים שלך ותהפוך אותם לנקבה. ובוא נראה. ואז אמרתי, אוקיי, שלחתי את זה, ובאמת הפכתי את הספרים, וההצלחה מסחררת. זהו, זה. ואז אמרתי, אוקיי, מה קורה? מה קורה? כאילו לא האמנתי על עצמי שפתאום תהיה כזאתי, היסחפות של רבבות של נשים, וכל פעם אני מתנצל ואומר, אבל זה לא הייתה לי כוונה, זה לא הייתה לי כוונה, כי כל פעם באים אליי רבנים ואומרים לי, תגיד, אתה כותב רק לנשים? אמרתי, לא, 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 סליחה, גם לגברים, אבל, ואני מתנצל כל הזמן ומרגיש עם עצמי לא נעים. איך זה אבל? אבל איך זה שנשים יותר, מה קורה לקטע המטריארכלי הזה שמחפש יותר עוגן? איך, עוצמה, מה, למה אצלנו? למה יש פחות גברים שם? תראי, יש הרבה גברים, אבל הם מסתירים את זה. כאילו קשה לגבר להודות, כאילו לחשוף את עצמו. ופתאום שהם באים גם אליי לחדר ובוכים, כל פעם אומרים לי, אבל אל תספר שום דבר, שזה יהיה בינינו. והרבה פעמים שאני בא לאיזה מישהי ואני אומר לה, את יודעת, בעלך בכה אצלי בחדר והוא פשוט חיבק אותי, אומרת, זה לא בעלי, זה לא יכול להיות. אז יש להם כאילו כאן איזשהו משהו שבעצם באמת להלביש עליהם איזושהי דמות אחרת. אבל בתכלס, בואו נגיד את האמת, רוב הגברים הם ילדים. ילדים שצמאים לחיבוק ולאהבה. וכל מה שאת רואה, זה רק עניין של נראות. לגמרי. אני חושבת שמשהו בתהליך החברות שאנחנו בתור הורים, עולם המבוגרים, נתן לילדים האלה, כמו שנתנו גם לנו, זה שמה אתה בוכה, מה אתה בת, כל מיני משפטים איומים, ואנחנו יצרנו חברה עם גברים, אני מדברת על הישראלים, כי אולי במקומות אחרים בעולם זה פחות, הפער הוא פחות קוטבי, אבל הגברים הישראלים, יש בהם משהו עם חזות של אני יודע, אגו, אני זה, אני טרזן, שבים מאחוריי, אני אהיה על העץ, ואני אעשה לולולולו, ואת תחזיקי חזק, ואני אביא אותך לחוף מבטחים. אז בעצם אם את צריכה לסמוך עליי כל הזמן, אני לא יכול להיות פגיע. וזה עשה לכם, לעולם הגברי, איזשהו אור של פיל, שבאמת קשה לחדור דרכו. נכון? קשה עכשיו, מאוד. מתי גברים מגיעים אליי, שהם עוברים איזשהו משברים מאוד קשים, שמשהו מתפרק. אבל למה זה מדהים? שאני עוזר להם, ואני מוציא אותם, מחלץ אותם ממש בעזרה רוחנית, הם פתאום נעלמים. ואז כל פעם שאלתי את עצמי,
רגע, זה בגללך, או מה קורה כאן? כל מה אני מנסה ב-30 שנה להבין למה. ואז יום אחד שאלתי איזה מישהו ואמרתי לו, למה נעלמת? אז הוא אומר, כי כבר אתה מזכיר את המקום שכואב. שאני לא רוצה שכואב. ואנחנו רוצים להמשיך הלאה, שזה מה שמדהים. ועל הנשים נשארות נאמנות, כל הזמן מחפשות את המילה, גם הנה, אפילו כל שנה אני אומר לעצמי, מי תקנה את היומן שניצחתי וינצח? ואת רואה, כל שנה יש נירה ליומן, המשפטים מחייבים, עוד חיזוק, עוד תקשיבי, מילה. אין דבר כזה בעולם. שאת פותחת בבוקר את היום, לראות את המטלות שלך של היום, עוד לפני שאת קוראת את הכל, בום, קופץ לך משפט, שאת נוסח על פנייך כזה חיוך וכוח, מה צריך יותר מזה? זה יותר זול מפסיכולוג, זה יותר זה כאילו, זה מה צריך יותר מזה? אני יושב עם הקדוש ברוך הוא לפעמים, ואני בוכה ואני אומר לו, איזה תוכנית שאפילו לא חשבתי עליה להוציא את שיחות הלב. אנשים נכנסו אליי למפגש במשך קרוב ל-20 שנה, אספתי את כל המפגשים האלה, יש כבר כמה כרכים, אמרתי, מי יקנה ספר שהוא גם יקר בעלות שלו והכל, וירצה לפתוח ספר שבעצם פותחים ושואלים שאלות ורואים חלקים של אחרים? ואני יכול להגיד לך שאני בעצמי הרבה פעמים נשאר פעור פה. אני יושב כאילו ביום שישי, והבת שלי פותחת את הספר לידי, אומרת לי, אבא, בוא תראה את התשובה. אני חוזרת מרחל אמנו, תראה מה כתוב. וביתי חזרה מרחל אמנו, ועשתה ככה וככה, כאילו את הדברים, וטוב שנסעת, וטוב ש... והתשובות, ואני אומר, וואו. אמרת, תקשיבי, אני חייב לקרוא את הספר. אני חייב להתקשר לראות מאיפה קונים את זה. לפעמים אני צוחק, צוחק. תגיד אני לי, יושב ליד אתה איזה מגדל משפחה, מתווך ואומר לי, אתה מגדל משפחה דתית? אני מגדל משפחה שכל אחד עושה מה שהוא רוצה ומרגיש, אני אתן להם חופשיות הילדים שלי, אין כפייה אצלי, אבל בגלל המקום הזה שאני נותן להם את החופשיות, אז הם כבר לאט לאט, הם עושים את ההתקרבות ממקום של אהבה ולא כפיות. כלומר, הבת שלי לבד נוסעת רחל אימנו, והאמונה שלה, והיא גם כותב, היא גם היא השראה שלי ביומן ובכתיבה של הרבה דברים. אף אחד לא יודע שהבת שלי עומד מאחוריי. כל היומן זה בעצם הכתיבה המדהימה של הבת שלי, וזה רק מראה את כל השנים שהייתה בתוך הבית וספגה את כל הרוחניות ממני. והרבה גם פעמים היא אומרת לי, נו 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 אבא, אתה יודע, לפעמים אתה צריך להתנהג ככה וככה וככה, כי בעצם אתה מייצג מאחוריך הרבה דברים. היא טוב, כל אני מה גם אומרת, מעניין מאשרת מה אותי. השליחות שלך, זה סיפור אחד. עכשיו מעניין מה כן. השליחות שלה, שהיא באה להאיר את כן. הדרך שלך, זה בכלל מעניין. מעניין, מעניין, פשוט מעניין, וזה וואו. מדהים, מטורף. אבל רואים שהילדים סופגים בתוך הבית כן. את האווירה הרוחנית ואת כל הדברים שקורים בתוך הבית, וזה אמרה לי מדהים. אתמול אמרה לי מישהי על הבן שלה, שהוא התחתן עם גויה, והוא מאוד נצמד לדברים ששם. ופתאום יצא לי להגיד, אני לא יודעת למה, אמרתי לה, אני לא יודעת, לדעתי ילד סופג כל כך הרבה דברים, שזה עניין של זמן עד שהוא יעמוד על הרגליים ויגיד, סליחה, אני צריך לחזור למה שראיתי, למה שאני מכיר. אני נכון. לא יכולה להבין איך בן אדם סופג 20 שנה משהו ומתנכר לו. ומתעלם ממנו. אז גם אם יש איזושהי תזוזה, עכשיו הוא התחתן וזה חדש לו ונחמד לו ודדדדד, אני יודעת שביום שהוא התייצב מאיזשהם בחינות, כאילו הוא... ככה נראה לי, לא יודעת. אני אומר לך, הבת שלי הפתיעה אותי. כל מי ש... קודם כל, אני מקבל מחמאות על היומן החדש שיצא, ולפעמים אני מתבייש, אני אומר לה, תקשיבי, לא נעים לי, אני רוצה לספר שזאת את. אמרה לי, אבא, אני ואתה זה אותו דבר, אל תספר אוי, שום דבר. אוי. אבל היא עשתה את כל הכתיבה, את כל הדברים, את כל המשפטים המדהימים, טוב, אני ואני כבר אומר מחכה לעצמי, לו, אני כבר מחכה לו. אני כבר כן. מחכה ליומן. ככה להתעורר איתו בבוקר. וזה תקשיב, מדהים, זה... תכין לי משפט שהיא כתבה, תסתכלי, ואף אחד לא יודע שזה היא כתבה במגנט. מהרגע הזה את כותבת את צעדייך מחדש, זכרי, בשביל למצוא את השמחה האמיתית, דרושה נוכחות, לא להתאכזב מהעבר, ולא לפחד מהעתיד. כשאדם נמצא באירועי העבר או בדאגות העתיד, הוא תקוע בשני ממדי הזמן שגוזים ממנו התמקדויות והתקדמויות. והוא ילדה בת מפספס את ההווה. 25. לא, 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 הווה גם ב... מהממת. כי היא הבת שלך. כי היא הבת שלך, זה מה שהיא שמעה. ילד עושה מה ש... איך אומרים? אל תגיד לילד מה לעשות. ילד עושה מה שהוא רואה, לא מה שהוא שומע. נכון, הוא זה סופג. מודלינג. זה מודלינג. זה... על זה הכל מתחיל ונבנה. אין מה לעשות.
כן. איזה יופי. תגיד לי, והצד השני של התאומים? הוא עסוק בטיפול, הוא גם מטפל באנשים, וזה גם ילד כולו ברגישות, וואו. ואני לא מאמין שילד בגיל 25 יכול לטפל באנשים שהם עם מחלות נפש קשות, ובדאגה, והוא עושה את זה באהבה, אבל רואים, זה בבית, זה כאילו דברים שכאילו הם ספגו את זה מאיתנו, מההורים. לגמרי. וכן, אני אמרתי לך, אני הרצון שלי היה זה להקים משפחה שלא הייתה לי. לכן יום השישי והקידוש והאוכל ואווירת המשפחה והמסגרת המשפחתית מאוד, שומעי מאוד. כמו. כן, ושהיו שומעי שואלים כמו. אותי בפנימיה, תמיד שאלו אותי, אתה אף פעם לא מרוצה משום משפחה שאנחנו שולחים אותך, משפחה לחגים. עכשיו, הקדוש ברוך הוא הביא לנו הרבה חגים, כל פעם היו צריכים להעביר אותי לאיזושהי משפחה לעשות חג. אמרתי, תקשיבו, זה מאוד פשוט, אני רוצה משפחה חמה, אני רוצה בישולים, ואתם כל פעם מחזירים אותי לאותה משפחה שפותחת לי קופסת תירס, ואני רוצה אוכל חם, ובא לי להרגיש משפחה. ואז סוף סוף מצאו לי איזה משפחה מרוקאית, עם סלטים ועם דברים, אמרתי, הנה, את זה אני רוצה. ואז אמרתי, בוא, ואז אמרו, אבל זה קשה, כי יש להם גם ככה 10 ילדים, הם ניסו פעם אחת, ואנחנו נמשיך לחפש לך. להגיד לך שהם מצאו? לא, לא מצאו לי. אז בסדר. תראה איך מתחבר אצלך אימא בבית עם אוכל. כן? כשאומרים לנשים, כשאישה אומרת, אני לא אבשל ואני לא זה, אתה יודע, כל העידן הפמיניסטי הזה, ואני מנסה להסביר להם שהמטבח הוא מאחד משפחות. המטבח, הריחות שלו, הטעמים שלו, זה מרכז הבית. זה מצחיק, אבל זה המרכז. מה לעשות אז הנה, ששלוש מאות פעמים בואי. אנשים אוכלים, נכון. וצריך שיהיה טעים ויש אימא? זה איזה... וגם התלמידים שלי, כמו הם מגיעים, שיהיו בריאים, יש הפרשת חלה וסלטים ואוכל והכל סביב הבית, ואני גם דואג להכיל אותם, שלא יהיו רעבים, הם באים, וגם כשהם מגיעים, זה מיד להכיל את הילדים, זה הפצע ובתוך שלך. השיעור. זה הפצע אה? שלך. זה כן, מהפצע אני שלך. מודה. שלא יהיו כן. רעבים, שלא יהיו... זה מהפצע הפרטי, כן? כן. כן, אני מאכיל אותם טוב מאוד, ישר, וכל הזמן דואג להם. טוב, עד שאני אבוא. אבל מתי אתה בא אלינו? בוא נדבר עכשיו, בוא. אז אנחנו מתכוונים להגיע בספטמבר, בעזרת השם גם, לעשות גם הרצאות וגם חלקים אישיים, עם מילה מקסימה שבקבוצה. מתוקה. יש לנו הרבה עבודה, ועם הספרים שלי. וזהו, כמה שיותר לעורר נשמות. ולפעמים... אפשר לדחוף לך את זה טיפה מספטמבר? מתי? לא יודעת, אני בספטמבר לא פה, למה? איך זה קורה? שעד אז שמגיע אפשר, לארץ, אתה מגיע לפה, אז בוא נעשה את זה מה? אז אפשר גם אוקטובר, בוא נראה בעזרת השם, טוב, נדבר אחרי נתכנן זה. את זה. לא, זה לא הגיוני שעד שאתה בא, בוא. זה לא עובד ככה. כן. טוב. אנחנו נעשה השתדלות בעזרת השם, באמת לתאם את כל הדברים ולהגיע עד אליכם. אבל אנחנו רוצים להגיד לכל מי ש... שמע, יודע, מכיר את ה, את ה, את כל הקלפים המדהימים האלה שאני מתעלפת, תקשיב, אני מתעלפת מזה. את בואי כל תוציאי קצת איזה משהו, בואי, בא לי שתוציאי קצת. אז רק בא לי תבחר. חיזוק. מזה או מזה, מה אתה רוצה? אני אלייך. אני אלייך. אני אתן לך את החיזוק. ואני אלייך, למה אני אוהב את זה? יש שם שאלה ותשובה. כאילו מצד אחד, הנשמה שלך שואלת, ואני של החונה. יאללה, בבקשה. תראה. איך אני אוהב את הקלפים? זה עולם שלי, כאילו לא, לא, עולם. זה, אין דברים כאלה. אין דברים כאלה. אני מוציאה לך, בסדר? אתה רוצה לכוון אותי על צבע? אתה לא רוצה להגיד לי מתי לא, להפסיק? לא. מתי עכשיו להפסיק? את יכולה. להפסיק עכשיו. עכשיו. כן. יש דבר יותר כיף כי זה, הנה, את עכשיו זורקת לי מילה של חיזוק. כן. את לא נעלמת. באלף, לא יפה. באלף, את לא נעלמת. הוצאת זעקה חרישית מלבך, וזו תפילה שנשמעת יותר ממילים. יפה. וזה מה שהיה לי בפנימיה כל השנים. זעקתי שנים. יותר מאשר. הזעקה שלי, כן. זה הקטע החרישי הזה, יש משהו מאוד מאוד אצילי במשהו שקורה בינך לבין עצמך, ואתה לא נותן לזה מין איזה... תפילה שלך עם עצמך, בקשה חרישית,
יש בזה משהו מאוד מיוחד בעיניי. זה לא, אין לזה נחלת הכלל, זה את ואלוהים שלך. נכון. זה כאילו איזשהו סידור ביניכם. את לא נכון. נעלמת מהמילה להיות אילם, את לא שותקת, את לא בולעת מילים, פשוט מחליטה אוי, זה כל כך יפה, הוצאת זעקה חרישית מליבך, אני אומר וזו לך, תחושה אני שבאה יותר מדי. מרפד את עצמי באוצרות של המילים האלה. וזה מצחיק, אני מרגיש את עצמי לפעמים כמו ילד, ויש לי את כל הדברים, אני מוציא את הקלפים, ומרפד את עצמי בעולם של טוב. וכיף מדי פעם. בעשייה שלי, בחלקה לפחות, אני אדם מאוד ורבלי, אני כותבת לעיתונים, אני רדיו, אני אדם מאוד, מאוד ורבלי. יש משהו במלל, במיוחד בשפה העברית, שזה כאילו עולם ומלואו. ישבנו באיזושהי הרצאה והתחלנו לדבר על השורש של למד חט מם. תקשיב, אין לזה סוף, אין לזה דין ואין לזה דיין, זה מלחם למלחמה, לחלום, להחלמה, להלחמה, יצא משם, אתה יודע, איזה שפה מדהימה יש לנו, ואיך אפשר, אחרי זה תעשה קלף על השורש הזה. השפה שלנו זה משהו מטורף. זה אפשר להעביר מסרים ברמות שאי אפשר להסביר בכלל. הנה, אז את כל מי אמרת, שרוצה, כמו... אפילו עד שתבוא, מי שרוצה לקנות או לראות, אנחנו נשים מתחת לשידור, נבקש מבוא, נשים את הלינק מתחת למי שרוצה, אני אומרת רוצה, אתה מבין? זה אפילו... למי שרוצה לראות את כל הטוב הזה סבבה. של הספרים, של הקלפים, של המגנטים, של היומן הזה, של האושר הזה, של לקום ולהתחזק, וגם יש לך סיבה ליפול, כי היה יום לא טוב, כי הלילה לא טוב, כי whatever it. לפעמים משפט אחד עושה ריסטארט, נכון? עושה... זה מה שאני תמיד אומר, כמו זה מה קובייה שתמיד. אונגרית, אתה עושה את הקצה האחרון ו... כן. וואי. אז הנה אני פותח עכשיו את שיחות הלב שלי. עכשיו גם אני רוצה לבקש ממך מסר. כן? אז יאללה, בואו נפתח את שיחות הלב. שיחות הלב, בסדר? יאללה. יאללה, בחרנו את שיחות הלב ד'. אדם נקרא עולה ויורד, שאי אפשר לעמוד במדרגה אחת. ביתי, בשנה הזאת תלמדי הרבה. עד כמה האמונה היא חזקה. עד כמה היא צריכה בשנה הזאת לשמור בפיך ולשונך מלדבר ללא צורך. ואת זוכרת, ביתי, שהבטחתי לך שתיכנסי לימים טובים. וכל מה שאת רואה תקשרי את הכל השם יתברך. והנה את מכינה את עצמך לחודש אלול. כן, אלו ימים שאת תתחזקי בהם, כי את מחזקת את אמונתך. ודי שכל מה שעברת זה רק לשם התעוררות והשפעה, שאת תשפיעי לאחרים לצייר להם את הדרך, ותמיד תמשיכי להאמין בדבקות במה שאת מאמינה, כי הטוב שלך זה הניצחון. ניצחתי ואנצח. איזה מסר. איזה מסר, וואו. צריך כזה, אתה מכיר את שכלב יוצא מהמים ועושה ככה להזיז את הטיפות? לא, אני צריכה לעשות ככה, כאילו, וואו. תגיד לי, מה אתה רוצה לעשות שתהיה גדול? לא חשבתי על זה. באמת שלא. day by day, כל יום. זה מה לא, שתעשה כי כל חייך. אני יכול להגיד לך שהקדוש ברוך הוא הפתיע אותי, כי כל פעם שחשבתי שאני רוצה להיות משהו, הוא שינה לי את התוכנית. כי חשבתי באיזשהו שלב מסוים בבגרות שלי, שאני אעסוק באומנות, והייתי מפסל שנים בבאר שבע, ולמדתי שם 4 שנים, מה אז למד? אמרתי, אוקיי, איפה למדת? אני למדתי בבאר שבע בבית בכיתה? אומנויות, ולא, למדתי, הייתי בבית ספר פרטי, אוקיי. והייתי אני לומד סיימתי פעמיים ללמוד בשבוע. באומנות במקיבה. לי יש בגרות במקצועות הכי מוזרים, בריתוך ופיסול סביבתי ורישום וכתב זה. יש לי בגרויות במקצועות שאף אחד לא יודע. לא, אז מה שקרה, שאני בעצם הייתי במקיף א', וחשבתי שאני בעצם, הרצון שלי זה להיות בבישול, לבשל, ובעצם חלק מהתחביב זה להוציא את כל מה שעברתי דרך בישולים. אז למדתי במגמה שהיא בעצם עוסקת בבישולים, ואמרתי, אוקיי, אבל כל פעם הקדוש ברוך הוא שינה לי את התוכניות. ופעם חשבתי, רציתי להוציא את הדברים, את הכאב שלי דרך אומנות.
וכל פעם הזיזו אותי, הייתה ואז... תוכנית אחרת, הייתה לו תוכנית אחרת. ואז הייתה תוכנית, אבל יפה שגם הקשבתי לתוכנית, כי זה לא פשוט שאשתי בהיריון עם תאומים בגיל 30, ואני כבר עובד בביטוח, במקום מסודר, בתפקיד טוב, ואז אני מודיע להם שאני עוזב את הכל, אוי אוי אוי. ואני הולך לקבל אנשים. אני לא אשכח שאמרו לי, אולי תיקח פסיכולוג, אולי מישהו שבעצם ייעץ לך. אמרו לי, זה משכורת שהיא טובה, וזה, אתה הולך לעתיד. אמרתי, אני הולך לשבת בבית, כי קיבלתי מסר מלמעלה, לקבל אנשים. אבל עומד להיות לך תאומים, נימדתי, אין לך הורים שיעזרו לך, אתה לבד. אמרתי, אני עם הקדוש ברוך הוא. ועשיתי את זה. לא אגיד לך שהיה פשוט, אבל התחלתי לקבל אנשים אליי הביתה, ואמרתי, אני הולך בדרך של האמת שלי, לעזור לאנשים. זהו. ובכיף עשיתי את זה. ואיך אשתך הסכימה לזה? וואו, אני יכול להגיד לך שבלי התמיכה שלה זה לא היה עובד. וואו. וגם היא באותם שנים גם עסקה בטיפול באנשים, ושזה התחבר ביחד, ככפפה אחת. ויש לי וואו. אישה מקסימה שבעצם, באמת, זה לא היה פשוט. בשעה 21:00 להפוך את הבית למקום של קבלה של אנשים, ולשים את המפה ולשמוע כל הזמן את הצרות של אחרים. ולהניח את הכל בצד, וקודם כל זה עכשיו האנשים, ולעזור להם. וואו, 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 תקשיב, איזה שינוי, אימאל'ה. טסה לנו שעה, יכולתי לדבר איתך עוד שעתיים, בוא, אתה יודע? טסה לנו שעה, אני רוצה שיפנות אליכם. לא חוכמה להשאיר סודות ניסים ונפלאות אצל עצמך. הדבר הכי נכון שאפשר לעשות, זה להפיץ את זה, כמו שאני מפיצה בשידורים שלי, כמו שיצחק מפיץ את להפיץ. כל מי שאיתנו בשידור, עכשיו או אחר כך, ומוצאת בשידור הזה ערך, שיש סיכוי שאולי אחד יראה את זה אצלה, וזה יעשה משהו, יאיר דרך, בבקשה לשתף את השידור. בבקשה לשתף. פה אחד, שם אחד, שם אחד, זה מתרכז ומצטבר להרבה מאוד אנשים שאולי יעזרו להדליק את האור, ותגדל ככה הלומת האור הענקית הזאת. אז תודה רבה לכם, אני מודה לכל מי שמבקשת פה חברות, אני מצטערת שהגעתי למכסה ופייסבוק לא מאפשר יותר, אז אני לא יכולה לאשר חברות, סליחה וסליחה, אפשר לעקוב, אני גם אומרת לכל הבנות שלי, מוזמנות לעקוב אחרי התכנים והעמוד המטורף שיש לניצחתי והנצח. איך אנחנו נסכם את המפגש הזה? היה אתה משאיר אותי מדהים. פעורת פה. את כן. כאילו לא מספיק לי, אני צריכה עוד. קודם וואו. כל היה לי, קודם כל היה לי כיף, ואני גם לא רואה את מי שבעצם שמע אותי, אבל אני מחבק את כולם, ואני כן, רוצה יש לנו לסכם. פה, אתה אחרי זה תענה לכולם, כי כתבו לך מיליון דברים. אוקיי. כן. כן. ואני רוצה להגיד רק דבר אחד, שרק אהבה היא תנצח. אנחנו צריכים לדעת את זה, לאחוז ידיים, ואני רוצה באמת לסיים את השידור הזאת בתפילה, שאני עכשיו כרגע, אני בעצם אומר אותה בשידור ישיר. וכל מי ששומע את השידור שלי, ואם זה נוח לו גם לעצום את העיניים, בא לי עכשיו להוריד בשידור ישיר תפילה. אז אני עושה את זה איתך ביחד. ריבונו של עולם, חנון ורחום, באתי בתחינתי לפתוח שערי שמיים. באתי ביום הקדוש הזה לבקש ממך, כן, שתשמע את זעקת ליבי ותשחרר ברחמך את כל השבויים, את כל בנותיך ובניך ששבויים, ותוציא אותם ברחמים ולא בסבל. ריבונו של עולם, אתה בעל הרחמים, אתה שומע את זעקת עמך ישראל, ולך נאמר, אנא אדוני הושיענה, אנא אדוני הצליחנה, ויהי רצון מלפניך שתפתח ביום הקדוש הזה ובשעה הזאת את כל שערי הלב שלנו, את הלב שזעק אליך ומבקש שתתגלה ותאיר בנו את אמונתך. ברוך אתה אדוני שומע תפילה. תפילה, אמן, אמן, אמן. וואו, יאללה, הצמרמורות האלה שאתה עושה לי, אימא'לה. תלך מפה כבר, תלך מפה.
לא מספיק לנו, אנחנו כנראה נצטרך לתפור לנו מועד חדש, לנסיכה לגמרי. נוספת. כל מי שצריך להגיע, ניצחתי ואנצח, מהאזור שלי של לוס אנג'לס, יש פה את הילה, מי שמצליח להגיע אליה מוזמן, מי שלא פונה אליי, אני אשמח מאוד לחבר. כל מי ששומע אותנו והוא לא מפה, יש לכם את המרכז המטורף הזה בארץ, מי שרוצה חיבור, ניצחתי ואנצח. מי שרוצה חיבור של טלפון, של להגיע, תפנו אליי, אני אשמח מאוד לחבר לצוות שעובד עם יצחק, נעשה את זה באהבה גדולה. מה אני אגיד לכם? בואו נדליק את האור כולנו. בואו נדליק אמן. את האור. לגמרי. אמן. תקשיב, מה זה תודה חיבור רבה. ענק? תודה רבה, שמחתי מאוד שהתפנית אליי תודה. ולציבור ושיהיו לנו שלנו. ימים טובים. אמן אמן. והלוואי. אמן. ניפגש. תודה. כל תודה טוב, על הכל. להתראות. ביי ביי. ביי. ביי אמן. ביי.